שלום וברכה. בשיעור הפעם נעסוק בשתייה של היין של הקידוש, שכידוע הקידוש צריך לעשות אותו על היין, אבל לא מספיק לעשות על היין, אלא צריך גם לשתות את היין, ונתבונן בעניין הזה. אומר השולחן ערוך, יש עין א' סעיף י"ג, צריך לשתות מכוס של קידוש כמלוא לוגמיו, דהיינו כל שיסלקנו לצד אחד בפי ויראה מלוא לוגמיו, והוא רובו של רביעית. כן? כלומר, אז קודם כל צריך לשתות, ואומר המשנה ברורה, צריך לשתות, ואם לאו לא יצא. כלומר, אם אדם משום מעשה קידוש והשאיר את הכוס על השולחן ולא שתה ממנה, לא יצא ידי חובה. תכף נראה, אם אחרים שתו, אז כן אפשר, אבל שמישהו צריך לשתות. לגבי השיעור, כמה זה מלוא לוגמיו, אז אומר, מסביר המשנה ברורה סמכבב, דהיינו, רוצה לומר, ולא בעניין שיהיה מלוא פיו ממש משני הצדים. כלומר, מלוא לוגמיו זה נשמע כאילו כל הפה של האדם מלא, שזה שיעור גדול, אז לא צריך ככה, אלא מספיק שאדם חצי מגודל חלל הפה, שאדם מסלק את המשקה לצד אחד, וזה מספיק. רובו של רביעית, אומר המשנה ברורה, היינו באדם בינוני מחזיק שיעורו כך. אבל באדם גדול ביותר משארין אין כמלוא לוגמיו דידי לפי גודלו. כן, כלומר בעצם זה שיעור, השיעור הזה הוא בעצם שיעור שהוא משתנה מאדם לאדם לפי מבנה הגוף שלו. אדם שחלל הפה שלו גדול צריך יותר מזה. כלומר כל אדם צריך גודל של כמחצית חלל הפה שלו, שזה באדם בינוני רוב רביעית. מכל מקום לא בא לשתות פי מרביעית, כלומר גם אם אדם הוא מאוד מאוד גדול, הוא לא צריך לשתות יותר מרביעית. כלומר, יוצא של אדם בינוני זה רוב רביעית מקובל 44 סמ"ק, אדם מבנה גופי יותר גדול, אז קצת יותר מזה, ומקסימום רביעית זה ודאי יוצאים מדי חובה. כלומר, במילה יוצא שאם אדם מקדש, קידש וטעם רק כמות קטנה, באמת לא יצא ידי חובה, אלא צריך לשתות לפחות את השיעור הזה. ודע עוד, דה השיעור של מלוא לוגמיו צריך לשתות בלי הפסק הרבה בינתיים, דהיינו שלא ישהה מתחילת שתייה ראשונה עד סוף שתייה האחרונה יותר מכדי שתיית רביעית, ועל כל פנים לא יפסיק זמן רב כדי אכילת פרס, ואם יפסיק בכדי אכילת פרס אף בדיעבד לא יצא. כלומר יש מחלוקת בפוסקים האם בעניין, לגבי אכילה, ההפסק שמחלק את האכילה לשתי אכילות נפרדות, זה כדי אכילת פרס, שזה ניתנו שיעורים שונים, שתי דקות, ארבע דקות, שמונה דקות וכדומה. לגבי שתייה, יש מחלוקת האם באמת זה הולך על השיעור הזה של כדי אכילת פרס, או שיעור הרבה יותר קצר של כדי שתיית רביעית. ולכן אומר לכתחילה, לשתות בלי הפסק משמעותי, כלומר כדרך שתייה נורמלית, ואז זה ודאי בסדר. ואם הוא כן נשאה עד כדי אכילת פרס, זה עדיין בסדר בדיעבד, ושוב יש את הדעות של 8 דקות שזה ככה מקובל בפוסקים, לפחות 4 דקות, יש גם שיעורים נוספים. אבל כמובן באופן נורמלי אדם ממילא שותה את הכמות הזאת בזמן הרבה יותר קצר. עכשיו, האם צריך דווקא שהמקדש ישתה? מה קורה? לפעמים המקדש טועם קצת, הוא לא אוהב לשתות יין, הוא אדם מבוגר, קשה לו לשתות וכדומה, האם אפשר שאחרים ישתו במקומו? אז פה השולחן ערוך מביא מחלוקת, ריש עין א' סעיף י' ד', אם לא טעם המקדש וטעם אחד מהמסובין כמלוא לוגמיו יצא, כמו הוא מדבר על מצב שהמקדש לא טעם בכלל, אבל זה לא משנה לענייננו אם הוא לא טעם בכלל או שהוא טעם קצת, בכל מקרה הוא לא שתה את השיעור של מלוא לוגמיו, אם טעם אחד מהמסובין כמלוא לוגמיו יצא, אם מישהו אחר שותה במקומו יצא, והגאונים סוברים שאם לא טעם המקדש לא יצא. וראוי לחוש לדבריהם, ודווקא בקידוש, אבל בשאר דברים הטעונים כוס מודים הגאונים דסגי בטעימת אחר. כלומר, לגבי כוסות של ברכה אחרות, מוסכם בפוסקים שאפשר שמישהו אחר ישתה. למשל, בברכות הנישואים, אז הרב מברך על הכוס הראשונה, ואחרי זה מברכים על הכוס השנייה את 7 הברכות, ומי שמברך הוא לא שותה בעצמו, אלא החתן והכלה שותים, וזה בסדר, כיוון שמישהו שותה פה מהכוס זה בסדר. אבל לגבי קידוש יש מחלוקת מיוחדת, מהסיבה יש אומרים שזה בגלל שקידוש הוא עיקרו דאורייתא, לכן יש בזה חומרה יתרה, או שהוא בגלל שהקידוש יש בו עניין של קביעת סעודה על הכוס. בכל אופן יש פה מחלוקת מיוחדת דווקא לגבי קידוש, שדעת הגאונים שצריך שהמקדש עצמו ישתה ולא מספיק שמישהו אחר ישתה. אז אומר השולחן ערוך, ראוי לחוש לדבריהם, אבל בדיעבד יצא, כלומר לכתחילה באמת עדיף שהמקדש בעצמו ישתה, ואם הוא יודע שהוא קשה לו לשתות, אז עדיף שיותן למישהו אחר לקדש, אבל אם משום מה הוא קידש ולא שתה מספיק, יכול אחר לשתות וזה בסדר. מי באמת יכול לשתות? אז אומר המשנה ברורה, אחד מהמסובין,
דכיוון שהמסובין שמעו מתחילה את הברכה והוא כיוון עליהם להוציאן, מהן הייתי מתן לכולם. אבל אם שתה אחר שלא כיוון עליו הברכה ואותו אחר ברך מחדש, משמע שאין יוצאין בטעימתו ודינו כאילו נשפך הכוס לכמן. כלומר, אם אדם באמת קידש על היין ועכשיו הוא לא רוצה לשתות והוא קורא למישהו אחר שלא יצא ידי חובה בקידוש, תשתה אתה במקומי, זה לא יעזור. רק אחד מאלה שבאמת יצאו ידי חובה בקידוש הזה, הוא יכול לשתות ובזה לקיים את מצוות הקידוש. בהמשך הסעיף מופיעה מחלוקת נוספת. ואין שתיית שניים מצטרפת למלוא לוגמיו, ויש אומרים דכיוון שבין כולם טעמו כמלוא לוגמיו יצאו, דשתיית כולם מצטרפת לכשיעור. כן? כלומר, בעצם, לפי השיטה של הגאונים, אז ודאי שהמקדש עצמו חייב לשתות את כל השיעור של מלוא לוגמיו. לפי השיטה השנייה, אז יכולים אחרים לשתות. השאלה אם מישהו אחד צריך לשתות כמלוא לוגמיו, ויכולים גם להתחלק שכל אחד שותה קצת וביחד שותים כמלוא לוגמיו. אז פה השולחן ערוך מביא מחלוקת ונוטה יותר לצד לדעה המחמירה, שאין שתיית שניים מצטרפים למלוא לוגמיו. אבל המשנה ברורה, הוא כותב לא כך, כותב לחוץ לדברי מהנו להיזהר לכתחילה, ובדיעבד הסכימו הרבה אחרונים, דאפילו שתיית כל המסובין מצטרפים למלוא לוגמיו, אך שלא אישה על ידי שתיית כולם יותר מכדי אכילת פרס. כן, כלומר בעצם המשנה ברורה מקל פה, שגם אם כמה אנשים טעמו כל אחד קצת, מה שלפעמים קורה שמעבירים את הכוס וכל אחד טועם קצת, אף אחד לא שתה כמלוא לוגמיו, אבל כולם ביחד כן הגיעו לשיעור של כמלוא לוגמיו, זה בסדר, אבל בתנאי שלא יחכו הרבה זמן, כמו שראינו שהמקדש עצמו שהוא שותה, הוא צריך לשתות בלי הפסק גדול בין השתייה לשתייה, כך גם כל המסובים צריכים לשתות בתוך זמן שכדאי אכילת פרס, כמו שהזכרנו קודם. עכשיו, מה קורה אם אדם קידש והוא שותה מהכוס, אבל בין הקידוש לבין השתייה הוא עשה הפסקה? אז פה ברש עין א' סעיף תתוו, קידש וקודם שאיתו מפסיק בדיבור, חוזר ומברך בורא פרי הגפן ואין צריך לחזור ולקדש. והוא הדין אם נשפך הכוס קודם שאיתו ממנו, יביא כוס אחר ומברך עליו בורא פרי הגפן ואין צריך לחזור ולקדש. כלומר, בעצם הקידוש, עיקר ברכת הקידוש, כמו שכבר הזכרנו בשיעור הראשון, עיקר ברכת הקידוש זה הברכה שאנחנו מברכים ושקידשה למצוותה ורץ אבנו וכולי, ברוך אתה השם מקדש השבת. ברכת בורא פרי הגפן היא נצרכת כמו כל יין שאנחנו שותים שצריך לברך עליו בורא פרי הגפן. לכן אם אחרי הקידוש המקדש יפסיק בדיבור, הוא צריך לברך מחדש בורא פרי הגפן, כיוון שיפסיק בין הברכה לשתייה וזה לא קלקל את הקידוש, והוא עדיין יכול לברך בורא פרי הגפן ולשתות, ובזה הוא יוצא ידי חובה. אפילו אם נשפך הכוס, אז הוא אומר יביא כוס אחר מברך עליו בורא פרי הגפן ולא צריך לחזור ולקדש. ומסביר המשנה ברורה, קודם כל הוא מסייג את הדבר הזה לגבי מי שיפסיק בדיבור, ואם יפסיק בדברים השייכים לסעודה וכל שכן בדברים השייכים לקידוש, לא אבי הפסק בדיעבד ואין צריך לחזור ולברך. כלומר, זה כמו הכלל בכלל בהלכות ברכות, שאם אדם ברך ודיבר בין הברכה לבין האכילה, דיבר בעניינים שקשורים לאכילה, למרות שזה לכתחילה לא לעשות כן, בכל זאת זה לא מפסיק, הוא יכול עכשיו לאכול ולא צריך לברך. אותו דבר גם כאן, אם אחרי הקידוש הוא דיבר בעניין ששייך לקידוש, הוא אמר, אני יודע מה, שיביאו לו צלחת שהיין לא יישפך, לא יודע, איזה שהוא דבר שהוא שייך לעניין, אז אפילו שזה לא נכון לעשות כך, בכל זאת זה לא מקלקל את ברכת בורא פרי הגפן גם כן, והוא יכול לשתות עכשיו בלי לברך שוב. ואין צריך לחזור ולקדש, דהפסק אינו מגרע לברכת בורא פרי הגפן, מפני שסך בין ברכה לטעימה. אבל הקידוש כבר יצא שהיה על הכוס כדין, והשתנה אתה אחר הברכה. כן, כמו שאמרנו שבעצם הברכת בורא פרי הגפן וברכת הקידוש עצמה, הם שני עניינים נפרדים, ולכן ההפסק הוא רק מקלקל לגבי ברכת בורא פרי הגפן, ולא לגבי ברכת הקידוש עצמה. עד כאן דיברנו על השתייה של המקדש, שצריך שהמקדש ישתה ובדיעבד שמישהו אחר ישתה, ועוד יותר בדיעבד אפשר אפילו לחלק את השתייה בין כמה אנשים. אבל מלבד העניין שהמקדש שותה, יש כידוע מקובל שגם השומעים שותים גם כן מהיין, וחוץ מזה שהוא שתה כמלוא לוגמיו, בכל זאת השומעים, מי ששומע את הקידוש, טועם גם כן קצת מן היין. מה המקור לזה? אז פה מופיע בשולחן ערוך שעין א' י' ד', מצווה מן המובחר שיתאמו כולם. אומר המשנה ברורה שיתאמו כולם, היינו טעימה באלמה,
ואין צריך מלוא לוגמיו רק לאחד. כלומר, לגבי המצווה מן המובחר, ודאי שלא צריך להקפיד על מלוא לוגמיו, ומספיק שכל אחד תואם קצת, ובזה הוא קיים את ההשתתפות שלו בקידוש. עכשיו השאלה, איך עושים את זה? כיוון שאם באמת המקדש שותה, ואחרי זה, כלומר, הדרך שמופיעה בפוסקים לטעימה הזאת, כדי שזה ייחשב באמת טעימה מהיין של הקידוש, מופיעות שלוש דרכים. דרך אחת, שבאמת לכל אדם תהיה כוס עם רביעית יין, והמקדש מקדש, וכולם יוצאים מדי חובה ושותים, ואז זה ודאי בסדר. כך אנחנו נוהגים בדרך כלל בליל הסדר, למשל, שכל אחד צריך לשתות ארבע כוסות, ולכן מוזגים לכל אחד כוס שלמה, ובעל הבית מקדש, וכולם יוצאים מדי חובה, וזה ודאי בצורה הזאת, כולם שתו כוס של קידוש. אבל זה בדרך כלל לא מעשי, רוב האנשים לא רוצים שכל אחד ישתה רביעית יין. אפשרות אחרת, שאחרי הקידוש, לפני שהמקדש שותה, הוא ימזוג מהכוס שלו קצת לכל אחד וישתה את מה שנשאר, אבל זה קצת יכול לקחת זמן, וגם עלול להיות מצב שבסוף לא יישאר לו מלוא לוגמיו בכוס שלו. או אפשרות אחרת שמופיעה בפוסקים, שהמקדש שותה, ואחרי זה מעביר את הגביע בין כולם. הוא לא מוזג עכשיו לכל כוס וכוס, כי אז בעצם יוצא שכבר יש להם יין פגום, אלא הוא מעביר את הכוס עצמה בין כולם, וזה גם כן בסדר, אבל הרבה אנשים לא אוהבים את זה מסיבות של בריאות וחוסר נעימות לשתות מאותה כוס כל אחד. אבל בעצם יוצא שאם רוצים לקיים את המצווה מן המובחר הזאת של לטעום מהכוס של המקדש, צריך את אחת הדרכים הללו כדי שבאמת הם ישתו ממש מאותה כוס, או שלכל אחד יהיה כוס שיש בה רביעית. מה שמקובל בדרך כלל בקידושים ציבוריים, יש הרבה מאוד אנשים, ודאי שלא שייך שכולם ישתו מהכוס של המקדש, אלא, וככה גם בחלק מהמשפחות שמעדיפים לא לשתות ממש מהכוס של המקדש, אז מה שמקובל הרבה פעמים, שעוד לפני הקידוש כל אחד מוזג לעצמו קצת יין בכוס שלו, ואז שומעים את הקידוש וכולם שותים. בפשטות יש פוסקים שטענו שזה בסדר, שגם זה נחשב שתייה מכוס הקידוש, כיוון שיש לכל אחד יין משלו בכוס שלו, אבל בפשטות יש, זה, לא מקיימים בזה את ההידור של שתייה מן הקידוש, כיוון שבעצם היין שיש לכל אחד הוא לא יין שהוא בכמות של רביעית שהיא קשירה לקידוש, ומאלה הוא גם לא שותה מכוס הקידוש וגם לא שותה, אין לו כוס שהיא קשירה לקידוש מצד עצמה, לכן בפשטות לפי רוב הפוסקים לא מקיימים בזה את ההידור. יש פוסקים מסוימים שלפיהם כן מקיימים בזה את ההידור, אבל עדיין אפשר בהחלט לעשות ככה, כיוון שזה רק הידור וזה לא מעשי בקידושים גדולים, באמת שכולם ישתו מכוס הקידוש, וגם בקידושים קטנים לפעמים אנשים לא מעוניינים לשתות ממש מהכוס של הקידוש, אז אפשר לנהוג בדרך הזאת. עוד נקודה אחת בעניין של הטעימה של השומעים, ובזה נסיים. רשעין א' סעיף ט' ז', לא יתאמו המסובין קודם שיתאום המקדש, אם הם זקוקים לכוסו, ששופך ממנו לכוסות שבידם ריקנים או פגומים. אבל אם היו להם כוסות יין שאינם פגומים, רשאים לשתות קודם שישתה המקדש. כלומר, כאן השולחן ערוך מחלק בין שני מצבים. יש מצב, כמו שאמרנו, כמו בליל הסדר, לכל אחד יש כוס מלאה יין שהיא בעצמה קשירה לקידוש, ואז ממילא הוא יוצא שהוא רק יוצא ידי חובה על ידי המקדש מבחינת אמירת הנוסח של הקידוש, אבל מבחינת הכוס יש לו כוס שהיא קשירה לקידוש מצד עצמה. במקרה כזה הוא יכול לשתות מיד כשהמקדש סיים, והוא לא צריך לחכות שהמקדש ישתה. יש מצב שבאמת הכוס של האדם היא לא קשירה לקידוש, או כמו שאמרנו, כל אחד מזל לעצמו רק כמות מעטה של יין שלא קשר לקידוש, או שבאמת המקדש מוזג לכל אחד מעט יין מהכוס שלו עוד לפני שהוא שתה, ואז גם כן יוצא שכל אחד יש לו כוס שלא קשירה לקידוש, או שיש לו יין פגום, זה מקרה שהוא פחות מצוי, כמו שיין שכבר שתו ממנו ויש לי, ושהוא לא קשר לקידוש. בכל אופן, בכל המצבים הללו שבעצם אני מחזיק בידי כוס של יין שהוא לא קשר לקידוש, אין בו את הכמות המספיקה, או שזה יין פגום, במצב כזה, אז באמת אני לא יכול לשתות לפני שהמקדש שתה, כיוון שאני תלוי בו, אני תלוי בכוס שלו. לעומת המצב הראשון, שבו בעצם לכל אחד יש כוס שהיא מצד עצמה ראויה לקידוש, אז הוא יכול לשתות מיד ברגע שנגמרה ברכת הקידוש.